חיים הדור, שלום לך. שלום אסתי, נפתח בקלישאה, הנה היומן התרבות האחרון לשעה הזאת. הצגה יומית. שלום רב לכם. ארגון השחקנים בישראל שח"ם ארגן למחר בצוותא תל אביב אירוע שהוא בעצם שיאו של פרויקט חשיפה שנותן הזדמנות לבחירי תעשיית הקולנוע והתיאטרון לפגוש שחקנים צעירים שמחפשים חשיפה ובעיקר עבודה. יושב ראש שח"ם, השחקן דביר בנדיקט, מספר. חשיפה זה משהו מעניין שחשבנו עליו לפני בערך 8 שנים כבר. כשהבנו שהפלטפורמות של שחקנים להיחשף בפני אנשי מקצוע, נקרא מכל הסוגים ועל כל הז'אנרים שבו, טלוויזיה, תיאטרון, קולנוע, הן הולכות ומצטמצמות, מכיוון שיש היצע אדיר של שחקנים וביקוש מעט פחות במקצוע. אז אנחנו החלטנו שאנחנו רוצים לחשוף כמה שיותר אנשים צעירים בפני מנהלים אמנותיים של תיאטרונים, בפני מנהלי תוכניות של ערוצים משדרים, בפני מפיקים, ומעבירים לפניהם, שוב במרכאות תהלוכה של, הפעם זה יהיה כמעט 40 שחקנים צעירים שאין סיכוי שהם מכירים. השחקנים האלה עושים דיאלוגים, ואפשר להתרשם מהם, ואנשים מקבלים עבודה ככה. דביר, לכל שחקן יש בממוצע 5 דקות להראות מה הוא יודע. מה הוא יכול ב5 דקות להראות שיוכיח שהוא שווה משהו? חשבנו על זה, ואנחנו לא משאירים המון מקום למזל. קודם כל יש הגרלה גדולה, כי הביקוש לפרויקט הוא אדיר. כמה מאות אנשים נרשמים כל שנה. הם עוברים סדנה, 2 סדנאות אפילו, של עבודה על המונולוגים או הדיאלוגים במקרה הזה שלהם. אז אנחנו מביאים איזושהי תוצאה הכי משובחת שלדעתנו היינו יכולים להשיג בזמן הקצר הזה. אבל 8 שנים של פרויקט הוכיח את עצמו, כי חלק מהשחקנים קיבלו עבודה בגלל החשיפה הזו במסגרת הזאת. בהחלט. דביר בנדיקט, שיהיה לכם בהצלחה, חג שמח, שנה טובה. תודה רבה, שנה טובה. התיאטרון העירוני של חיפה מעלה במסגרת במה 3 עם